ערב טוב, משפחת זכאי ולכל הנוכחים, פרופסור זיו. אני רוצה להודות למשפחה ולמארגנים על הזמנה לדבר כאן הערב, ולאור השעה המאוחרת להתנצל בפני הקהל על כך שהסכמתי. אנסה לקצר, אבל לא מוכן לוותר על ההזדמנות להיזכר במשה זכאי האדם, המהנדס, איש האקדמיה, ובעיקר משה זכאי המנחה. הנוכחים כאן הערב בוודאי הכירו את משה היטב, ולא אנסה להתחרות בתיאור של מה שהיום נהוג לכנות מורשתו. אדם בעל אינטואיציה נדירה, שהוביל דורות של אנשי אקדמיה מכוח הישגיו ואישיותו, תוך שילוב של יכולת, יושרה ונדיבות. כמונחה, אני לא בטוח שעשיתי את כל מה שמשה היה רוצה שיעשה, אבל אני כן בטוח שהערב לא אעשה מה שלא היה רוצה שיעשו לו, וזה לדבר יותר עליו מאשר על עבודותיו. ברשותכם אתייחס בקצרה להיבט מסוים במסלול אקדמי של משה, אשר במיוחד הרשים אותי ומשך אותי, המעבר ההדרגתי ממומחיותו בתחומי הנדסה, תקשורת, עיבוד אותות, עם כל הישגיו בעל ערך עליון, אל עבר העולם המתמטי של מבנים וקשרים מופשטים, שבמובן מסוים עומדים מאחורי אותם היישומים המוחשים ונקשרו אליהם. אז אני אנסה לתאר היבט מאוד ממוקד, אי אפשר לתאר בזמן הקצר ממש את הכל, אז אני רוצה להתמקד במשהו, ואני מתנצל בפני אלי מרצבך והקהל, אני לא הכנתי משהו על משוואת זכאי, כך שזה הפנס מואר לבית אחר. אז אני אתחיל קצת כמו התחלה של ההרצאה הראשונה, כדי לתאר את המעבר של הגדלים הידועים בנסה ובהסתברות אל עבר על דברים יותר אבסטרקטיים. אז רעש לבן, מה זה רעש לבן? זה סדרה של משתנים מקרים בלתי תלויים, ניקח אותם גאוסים תקניים. ואפשר לקחת במקום V1, V2, V3, את ה-V1 גדול, V2 גדול, V3 גדול, שזה הסכום, סכומים החלקיים. בזמן רציף, הרעש לבן הוא תהליך, נקרא לו נו של T, והרעש הלבן המצטבר זה האינטגרל של נו של T באותו אופן, וזה נקרא רעש לבן, תנועה בראונית, כמו שאופר זיתוני תיאר, עד עכשיו זה. העניין הוא, וכמו שגם צוטט קודם בפי משה, שאין משמעות לרעש הלבן, נו של T, בזמן רציף, מפני שאם בכל שני רגעים סמוכים הם בלתי תלויים, המסלולים צריכים להיות כל כך כאוטיים, שאי אפשר להגדיר אותם בצורה מתמטית סבירה, ולכן משתמשים בתנועת בראון, שאפשר לעשות אותו גם כן רציף, ככלי הבסיסי בניתוח של מערכות עם רעש בזמן רציף. עכשיו, אותות רועשים, זה בזמן רציף על ידי משוואת הפרשים, ההפרש של האות זה תלוי במצב הנוכחי פלוס רעש, ובזמן רציף זה לא משוואת הפרשים, אלא משוואה דיפרנציאלית, עם רעש לבן שבאופן טבעי מנסים לתאר אותו ככה, אבל אין לזה משמעות, כי הרעש הלבן הזה אין לו משמעות, אז אם עושים לו אינטגרל, אז המשוואה הדיפרנציאלית, שבעצם אינטגרלית, זה מה שמייצג באופן מתמטי נכון את האותות. אז זה הבסיס של כל הניתוח, זה ככה עבדו, אבל וכאן הקפיצה לעולם יותר מופשט, אפשר במקום לתאר מרחב הסתברות וגדלים עליהם, אפשר לתאר מרחב אינסוף מימדי של כל המסלולים האפשריים, ולהלביש על המרחב הזה מידה שמייצגת את ההסתברות,
מידה גאוסית על מרחב אינסוף מימדי. כך למשל, במקום לשאול מה ההסתברות ש-W של 1 גדול מ-5, בזמן 1, מה ההסתברות שגדול מ-5, אז שואלים מה המידה של אוסף כל המסלולים שבזמן 1 גדולים מ-5. זה מין אמירה קצת עקומה של משהו שפשוט בצורה יותר מסובכת, אבל זה מאפשר להסתכל על הדברים בצורה יותר אבסטרקטית. וזה נקרא מרחב וינר. המרחב האינסוף מימדי עם המידה הזאת. בשנות ה-70, המתמטיקאים על יוון, פול מעל יוון בפריז, פיתח איזה חשבון דיפרנציאלי על המרחב האינסוף מימדי, כמו שלפני 350 שנה ניוטון ולייבניץ עשו במימד אחד או באין מימדים, ויותר מאוחר, יותר נכון להשוות את זה עם החשבון של סובולב, כי זה לא נקודתי, אבל מליוון פיתח את זה באינסוף מימדים. המטרה של הפיתוח הזה היה לשאול את השאלה אם יש לנו משוואה דיפרנציאלית סטוכסטית מהסוג שתואר בהרצאה הראשונה, האם לפתרון של המשוואה הזאת יש צפיפות? ובשביל שאלה פשוטה כזאת, שבעצם כבר היה לזה תשובה, אבל בדרך לא הסתברותית, אלא באמצעות אנליזה במשוואות דיפרנציאליות חלקיות, מליוון רצה להוכיח את זה בכלים הסתברותיים, כי יש לזה משמעות הסתברותי, ופיתח את כל חשבון מליוון בשביל לענות על השאלה הזאת. אני רוצה עכשיו לקפוץ כמה שנים, כי זה היה בשנות ה-70, להצביע על תוצאה אחת מיני רבות של זכאי יחד עם נואלארט, שמשתמשת בחשבון מליוון. משה היה, הייתי אומר, אחד ההסתברותנים הראשונים שקפץ על העגלה הזאת של מליוון. הוא נלחם הרבה בשביל להבין בתור מנדס לשעבר, או בתחילת דרכו, ואפילו כתב מאמר מאוד חשוב שנותן אינטרפרטציה על מה עושה חשבון מליוון, והם הוכיחו או ענו על שאלה כאן, יש איזה פונקציונל, איזה פונקציה של תנועת בראון, או פונקציה של W, שזה אינטגרל מרובה, וזה לא חשוב בדיוק מה זה, ורוצים לדעת האם הפונקציה הזאת כפונקציה של W היא רציפה ב-W. עכשיו, יכול להיות שמישהו מבין שזאת שאלה מאותו סוג שבעולם היותר מוחשי שאלו לפני 20 או 25 שנים קודם לכן, זכאי ווונג, ששאל האם הפתרון של משוואה דיפרנציאלית רציף ב-W. זאת אומרת שאם טיפה משנים את הרעש, האם כשהשינוי הזה שואף לאפס, מתכנסים למה שרוצים, האם הפתרון הוא רובוסטי. אבל פה בצורה לגמרי מופשטת, בהקשר מופשט, שאלו את השאלה הזאת, כמעט אי אפשר להבחין בקשר, אבל זה בעצם אותה שאלה, או שאלה מאוד דומה. אז זה לא המאמר הכי חשוב, זה לא המאמר הכי בולט של שניהם, משה שיתף הרבה פעולה עם נואלארט, אבל רק רציתי להדגים בשביל להצביע על המעבר של משה מהמוחשי יותר למופשט. והצד האחרון שאני רוצה להצביע עליו, זה הפשטה עוד יותר גדולה, לדבר על מרחב וינר אבסטרקטי. זאת אומרת, זה היה מושג אבסטרקטי, אבל פה זה מרחב וינר אבסטרקטי, שלא חייב להיות ה-W מרחב של מסלולים, אלא כל מרחב אינסוף מימדי. אז זה כבר לא מצביע על מסלולים, ומשה עסק גם בזה. באופן במיוחד, אין זמן במרחב וינר אבסטרקטי. אין מושג של זמן, אין מעבר שהולך מ-0 עד אינסוף או 0 עד 1, אבל יחד עם עוד משתף פעולה חשוב של משה, שזה עלי סולימן וסטונל, הם הראו איך להכניס מבנה של זמן, שאפשר לעשות את זה איך שרוצים,
שזה יהיה, למשל, אפשר להסתכל על תנועות בראון מההתחלה מ-0 עד 1, או להסתכל עליו מ-1 ל-0, או להסתכל איכשהו מהקצוות פנימה, עוד פרמטר דו-מימדי על האליל מרצבך. כל זה נכנס על ידי הכנסה של מבני זמן שונים, על ידי הכנסה של מה שנקרא רזולוציה של הזהות במרחב הילברט, אני כמובן לא אכנס לזה, וטיפלו בזה ככה. והאילוסטרציה שאני רוצה להביא פה על זאת עבודה שעשינו ב-2007, בעולם האבסטרקטי הזה, שחזרנו משהו ש-35 שנים קודם התחיל, ואנשים שהיו, דנקן התחיל, קדוטן, זכאי וזיו, ויותר מאוחר שמאי וורדו, ואני מתנצל, חסר מחבר אחד, גואו, גם כן לא נכנס לשורה, ומשה זכאי בעצמו כתב משהו. אבל המשפט הזה אומר שהשגיאה הקאוסלית, שמשתמשים רק בעבר, של השיירוך של סיגנל באמצעות העבר של מדידה Y, השגיאה הזאת שווה לפעמיים האינפורמציה בין שני הסיגנלים. שזה, יש פה הרבה מאוד דברים שאני הייתי צריך להסביר מה זה כל אחד, במיוחד בסטינג האבסטרקטי הזה, מה זה המרחב H, מה זה הגגון הזה, מה זה Y ו-X, כי Y ו-X לא קיימים בהקשר האבסטרקטי, אבל נותנים לזה משמעות, ומשחזרים תוצאה של לפני הרבה שנים. הדבר היחידי שאני יכול להצביע, זה לא ספורט שעשינו בשביל לעשות משהו מוחשי, בואו נעשה את זה באופן מופשט. הרעיון הוא שהדבר הזה נכון, והשגיאה הזאת לא תלויה בזמן שרוצים להכניס, מפני שהזמן לא קיים, זה משהו שמוסיפים לזה. ואם מסתכלים, אם נחזור לסיגנלים אמיתיים, לזמן מ-0 עד 1, או מ-1 ל-0, או מכל מבנה של התקדמות הזמן אחר, השגיאה הקאוסלית בסופו של דבר היא תהיה אותה שגיאה. למה? כי זה שווה למשהו שבכלל לא תלוי בהתקדמות הזמן. ולכן במבט האבסטרקטי הזה אפשר להסיק איזו מסקנה, שוב, לא הדבר הכי חשוב, אבל שהבאתי אותו כהדגמה. בזה אני, זאת רק הנקודה שרציתי להעיר, ואני רוצה לסיים, היות ולא יכולתי למלא אחרי מה שאלי מרצבך הבטיח שאני אעשה, שזה משוואת זכאי, אני רוצה במקום זאת לתמוך במשהו שאתה אמרת שזה הענווה של משה זכאי, וכשאמרת שהיית איתו בכנסים, זה בדיוק מה שאני, יש לי בזיכרון, בכנס שהולכים לחול ויוצאים מאיפה שלוקחים את האוכל עם המגש, וכל כך הרבה אנשים שהם מתמטיקאים טובים, עומדים רגע ומסתכלים, בואו נראה באיזה שולחן אני יושב, עם אנשים שהם לפחות במעמדי, לא יושבים כל אחד, ומאוד התאכזבו לראות שמשה זכאי כבר יושב באיזה שולחן עם דוקטורנט צעיר שדיבר בבוקר ושואל אותו שאלות, ולא הספיקו לתפוס את משה בשביל לשבת איתו כיאה למעמדם. אז תודה רבה. תודה רבה.